אנחנו ביישוב חוות יאיר, שמעניין, אנחנו מכירים את השם הזה. איפה? בשני מקומות. יאיר, בספר במדבר הוא הקים את חוות יאיר בגלעד, בספר דברים הוא הקים אותה בשן. יאיר בן מנשה, בזמן שבני ישראל היו במצרים, כבר בני מנשה התנחלו בארץ כנען, בגלעד ובדחן משה נתן להם. זה הזכור ליאיר. אבל היאיר פה זה יאיר אברהם שטרן, פקד הלכי, שפה החליט היישוב נקרא על שמו, שהוא למעשה מאחז. הוא לא יישוב מוכר עוד, הוא יישוב של יקיר. הוא קם ב-99, כמה חבר'ה פה, שלושה חבר'ה, קמו פה איזה מאחז קטן, ותראו מה נהיה מזה, מהיישוב הזה, שהיום הוא למעשה, באופן בלתי רשמי, הוא יישוב שמתפקד כיישוב. אז וכאן, ועכשיו, אז אני רוצה קצת להתייחס, הנה הסביבה שלנו פה, מתחתנו ואדי שנקרא נחל משטחי, בסופו של דבר גם הוא מתחבר לנחל קנה, הר הזה, ג'אבל קביר, ג'אבל אברד, סליחה, ג'אבל אברד, הקר, עלתי פסגה הזאת, זה טיול יפה בפני עצמו לעשות סיבוב, להקיף פה את כל הרכס, אנחנו נראה אותו מרחוק, היישוב הגדול, בידיה, זוכרים פעם היה שוק בידיה, כולם היו יכולים לקנות שם את הדברים על הדרך, היום חצה שומרון פעם חצה אותו, היום הוא אוטוסטרדה שהוא מבחוץ. אז עכשיו אני רוצה קצת להתייחס למושג שכולנו מדברים עליו, שומרון. אנחנו בשומרון. מאיפה בא השם הזה שומרון? אז אנחנו שומעים על העיר עומרי שקונה, הנה אנחנו נקרא, עומרי קונה את ההר, ויקן את ההר שומרון מאת שמר אדוני ההר בכיכרה עם כסף, ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר אדוני ההר שומרון. מזה נוצר לנו השם שומרון. יש לנו עוד אזכור אחד של עיר בתנך שנתנה את שמה לאזור, שיחידון כזה שם שומרון כמר, לא, עיר, עוד עיר בתנך שנתנה את שמה, והיום קוראים לאזור כשם העיר גולן, גולן בבשן, עיר מקלט, נפכה להיות החלק המערבי של הבשן, הוא הגולן. אז זה הגולן. בוא נגדיר לנו רגע כרגע, למה אנחנו קוראים בכלל שומרון. פגשתי בן אדם ממעלה אפרים, שאלתי אותו, איפה אתה גר? הוא אומר, בביקה. שאלתי, איפה הביקה? מעלה אפרים, אתה אומר, אתה לא גר בביקה, לא יעזור לך, אתה בשומרון. כל עוד יש אר, זה שומרון. הפוליטיקה לא משנה, תוכנית אלון קבעה שם סדרים חדשים, אבל היא לא שינתה את הגיאוגרפיה. אז בוא תעזור לי בבקשה שנייה, הקצר שנגדיר לנו מה, למה אנחנו קוראים שומרון. אם אנחנו מסתכלים פה, ארץ ישראל, ארבעה רצועות אורך, מישור החוף, רצועת ההר, בקעת הירדן, עבר הירדן המזרחי, החום. אבל יש לנו פה ירוק שמפריד בין ערי הגליל לערי השומרון, ויש לנו פה חום חלש של בקעת באר שבע שמפריד בין יהודה להר הנגב, וביניהם, אז עכשיו לפי זה אנחנו נגדיר יהודה ושומרון, בין עמק ישראל לבקעת באר שבע, במערב מישור החוף, כל עוד ירוק, בקעת הירדן, כל עוד יש בקעה, זה לא שומרון. גם מסקיות ורותם, מי שמכיר שם בקצה, הם עוד בשומרון. עכשיו, השאלה המעניינת היא מה הגבול בין יהודה ושומרון, כי שניהם רצועת אר, אז אני עושה את זה מאוד בקיצור, זה שליחה בנפרד, אפשר לראות את זה ביוטיוב, הרצאה שלי על הנושא הזה. נחל שילה, שנמצא דרום עלינו, הוא למעשה מהווה את הגבול בין יהודה ושומרון, מן החלק הדרומי. אני עשיתי את זה בקיצור, ואנחנו עכשיו יוצאים כאן, אנחנו נרד פה, נעשה ככה סיבוב קצר במרפסת היפה הזאת, ככה שווה חבל להפסיד אותה, שהיא מוקדשת ללוחמי המחתרות, יקראו את השלטים היפים, אנחנו יוצאים פה, עולים שם. שאתה רוצה... יש לי. יש כאן? כן. אז אני לא צריך להבין שאני אעזור אותו לאוטו? יש לי, מדונה. נפגעתי את מדונה מארצות הברית, הבאת לזה. הוא עשה. אני עוד מדונה. כן. יש כאן מסלול למטה, יש מעיין. יש מסלול שמתחיל ברבבה, נעשה את זה פעם ומגיע לפה. עשינו. פעם היה נכון, הם אמיתים. נכון, היה פעם. זה לא יכול לפתוח.
מי שרוצה שלט, סיפור יפה על השלט שם. לא, זה לא שלט אחר. מי שרוצה לקרוא סיפור מעניין בצד... בקיצור, בקיצור תגיד לנו. זה מדובר על אלישע. אלישע זה הכינוי של אדם. שומעים, שומעים. אני לא יודע, אני אולי משתמש בפעמים. כן, יש לי כל חזק. פה שומעים עוד יאללה, אבל... הסיפור פה המשפה, אני אקח בקיצור, לחסוך להם. אלישע זה אדם, זה כינוי שלא שכחתי את שמו. הוא חבר לחי, שעשה שתי משימות. בתחילת מלחמת השחרור, ביפו, בית הנג'דה, איפה שהיום מול כיכר שעון, יש בית שקצת שחזרו אותו, נכנס לשם עם מסעית של תפוזים. כביכול, מתחת חומר נפץ, הגיעו קרוב לבניין עם עוד אחד ו... אסריה, לא, זה אסריה. אסריה. בניין אסריה. אסריה. והצליחו להסתלק והבניין התפוצץ, יראים גם כל האנשים שבו. המסיבה הבאה שלו הייתה להביא מכונית כזאת לתוך שכם, יחד עם מודיע. מודיע ערבי, אבל כשהם היו בקציבות שכם, המודיע הערבי הסגיר אותו. חיסלו אותם. והערבים עינו אותם, שגלו איך, מפוצצ... איך מפרקים את המטען והוא לא גילה. עינו אותו, המטען שם התפוצץ, הרג שם אנשים, וזרקו את גופתו ולא נודע עד היום. מה שמו היה? אלישע. אלישע זה הכינוי או זה? זה הכינוי, זהו. עכשיו יש פה גם אישה, יש פה את רובוביץ, רובוביץ זה, זה הנער שחטפו אותו מירושלים, לא? קרא עוד בני חסן, בני פדיל, בני נעים, שובים ושם. עכשיו, יש שם דבר מאוד יפה ליד הכפר הזה, יש מערת דיר אדר, זה גם מסלול מאוד יפה שאפשר לעשות אותו מנופים, יש שם מערת קבורה מימי בית שני, מאוד מפוארת. אז אנחנו יצאנו מפה, רק יש לי שאלה, למה האמריקאים תמיד אומרים let's go? יודעים? כי כתוב בתהילים, מושב ליצים לא ישב, כדי שלא תהיה let's go. אנחנו יצאנו, התשובה כתובה בספר שמואל, תמיד בצבא צעקו למה האחרונים תמיד בסוף חשבתי והתשובה כי הם מפגרים, לא בשכל, ככתוב בספר שמואל, דוד רודף אחרי המלאקים, מגיעים לנחל הבשור ויעמדו 200 איש אשר פיגרו מעבור את הנחל,
אז מי שלא מגיע בזמן הוא מפגר, גם השעון לפעמים. גם בזמן. בזמן. זה עברית, מה לעשות? מפגר במשמעות העיקרית של המילים. כן. טוב, אז אנחנו עכשיו יוצאים פה, שימו לב לשינוי פה בנוף, יש פה פתאום משטח, שטח רחב, שטח שניתן לאיבוד, וזה נתן מקור מחייה ליישוב הזה שאתם רואים, רואים מעלינו, רואים שיש פה יישוב, שנקרא חיר בית שחדה, ואנחנו נתקרב לשם, שם לא יהיה כל כך מקום לכולם לעלות, זה יהיה צפוף מאוד שם, אבל עשו שם חפירות, ונמצאו שם גם יש מקווה, מקווה שתחפש אותה, ובתי בד. ואם יש לנו פה מקווה, זאת אומרת, שאלה, אנחנו יודעים, בימי בית שני, וזה הממצאים פה, השומרון הוא נקרא מטליט של קוטים. קוטים אלה העמים שמסופר בספר מלכים, שאחרי חורבן שומרון, מלך אשור מביא לפה כל מיני עמים, מכל מיני מקומות, ואחד העמים זה קוטה. מה שאנחנו קוראים שומרונים, החזל, בפי חזל נקראים קוטים, בגלל אחד המקומות שהם הובאו משם הוא קוטה. והם היו, עבדו, באו לפה, באו עריות, כך מסופר בספר מלכים, באו עריות והם צועקים אלה, כמו שכתוב, והם תרבה עליך חיית השדה לאט לאט שלא מפניך, עלה אריה מגאון הירדן אל הווה איתן, נרמיה אומר, עלו עריות, ואז הם צועקים למלך אשור, הבאת אותנו לארץ אוכלת יושריה. אתם לא מבינים, כל ארץ יש את האלוהים שלה, כל מקום צריך לעבוד, אם לא עובדים את האלוהים של הארץ הזו, אז הוא מעניש. והביא להם כהן מבני ישראל, ולימד אותם את משפט אלוהי הארץ, והיו עושים את משפטיהם ואת משפט אלוהי הארץ. וזה היסוד של השומרונים. אם אני אשאל שומרונים, מאיפה אתה? הוא יגיד, אני משבטי אפרים ומנשה. אז איפה האמת? האמת באמצע. כי אנחנו יודעים שנשארו הרבה מאוד בבני ישראל, אנחנו יודעים שלפסח של חזקיהו, פסח של, של יושיהו, מגיעים אנשים משומרון, משכם, עם רצח גדליה, מגיעים, בדרך מגיעים אנשים משכם, משילוב, משומרון להביא מנחה בית השם, זאת אומרת, נשארה פה אוכלוסייה מאוד גדולה, גם ממקורות השורים, אנחנו יודעים שיש ממצא שורי שמדבר על 27 אלף איש שהוא הגלה משומרון, זאת אומרת, רוב האוכלוסייה נשארה פה והיא כנראה נטמעה עם האוכלוסייה. לענייננו, האזור הזה, הם תופסים ישות שחוזרים מימי שבי ציון מהגולה, הם מבקשים לבנות איתם בית המקדש והם מתחים. בבבל התגבשה למעשה היהדות אחרת בשנים שהיו שם והם נתחים ואז הם בסופו של דבר, בשביל שלב הם בונים גם את המקדש בהר גריזים אבל יש כל מיני התנגשויות בשתי הישויות האלו ועולי הרגל שעלו לירושלים נמנעו להיכנס לאזור הזה, יש לזה גם טומאת ארץ העמים אבל שאלה עד איפה זה? איפה ההגדרה של מטליט ארץ קוטים? ובסקרים שעשה דביר רביב דביר שהסתובב פה הרבה וסקר ויותר את הדוקטורט שלו סקר פה אתר אתר ומתברר שהגבול של מטליט הקוטים היה הרבה יותר מצומצם וכל החלק הזה של דרום מערב השומרון הוא למעשה יש בה הרבה אתרים שימי בית שני ואולי גם בתקופת ימי בית שני זה מה שמוגדר במשנה הר המלך כי מצאו פה, בכל האזור הזה גם, הרבה מאוד שומרות. אתם מכירים את השומרה, מבנה, וגם בנה, מבנה בתוכו, מגדל בתוכו של הכרם. לפחות שיש פה גם אחד בדרך, לא? יש פה, יש פה, כן, יש פה, יש פה כמה שומרות, אנחנו נראה בדרך. הנה, פה יש, הנה. אבל מה שמייחד פה, תשימו לב, גם השומרה הזאת, האבנים, בדרך כלל שומרות, בערי יהודה, בחברון, אנחנו רואים אותן שומרות מעוגלות. מאבני גביל. זאת אומרת, אבנים שאתה אספת בשדה. פה אנחנו רואים שומרות עם אבנים חצי מסוטטות, בעיקר בפינות. זאת אומרת, רואים פה, יש פה מקום אחד בהמשך, ליד קרב בני חסן, הכפר שם, מבנה של שתי קומות. זאת אומרת, יש פה משהו יותר ממלכתי, ויש פה המון המון דרכים, דרכים בנויות מסודרות, עם גם אבני שפה, גם גדרות. יש פה מערך שלם של דרכים, ואולי פה היה אזור מיושב כבר בימי בית שני, ופה, לא רחוק מכאן. יש ליד הכפר חרס שנמצא ליד יש שם ולקראות בני חסן יש שם את המערת לכם מערת קבורה מאוד מפוארת חרס ואריס ומזכיר סיפור אחרי מות אורדוס
יוסף בן מתתיהו מספר שארכילאוס בנו מלך, ואז היה מרד, וורוס, אחד הנציבים הנציב של סוריה, בא לדכא את המרד, ובדרך הוא שורף את הנחלה של איש רודוס. תלמה איש רודוס, שהיה איש נאמנו של אורדוס, וייתכן שכל האזור הזה, עם הקבר המפואר הזה, אריס, חריס, כפר חרס, מנסים לשייך את זה ביחד עם כל המבנים המפוארים שיש לנו פה, והמערך שפה, שפה הייתה נחלתו בכל האזור הזה, של אותו תלמה איש רודוס, בכל מקרה ימי בית שני, והעסק הזה קוראי נהגוי עד מרד בר כוכבה, יש ישות יהודית באזור הזה של דרום מערב השומרון. עוד דבר, איך, אם אנחנו מסתכלים פה, רואים פה את החורש, הים תיכוני, חרובים עם פליט תרבות, אבל יש פה בעיקר אלון, אלה, ואיך היה פה הנוף כאשר בני ישראל מגיעים לכאן? יש לנו עדות. אנחנו בנחלת מנשה ואפרים, אחר כך נדבר על זה בהרחבה קצת, ובאים בני מנשה ואפרים אל יהושע ואומרים לו, אין לנו מקום לשבת. מה אין לכם מקום לשבת? נתתי לכם נחלה גדולה. נחלה גדולה מאוד נתתי לכם, ומה אתם, איזה טענות יש לכם? הכל יערות שם. אז אומרים לו, יש לנו שתי בעיות. בעמק יושבים כנענים, רכב ברזל, ובער יש יער. אז אומר להם יהושע, בשביל זה אתם באתם לארץ, והורשתם אותם. הנה, הסתכלו, נחלת מנשה ואפרים. איזו נחלה גדולה, ועוד חצי בעבר הירדן. אוקיי. נחלת מנשה ואפרים. ואומר להם, והם לא מתמודדים עם הרכב ברזל שבעמק, ואנחנו שומעים כל הזמן, לא הוריש, לא הוריש, לא הוריש. ואותם הקוצים שנשארו, שהם היו הכנענים, באו הפלישתים, וזה מעשה תעודים, ושבונים בניין, תמיד משאירים קוצים, אתה רוצה קומה שנייה. אם אתה לא משאיר, קשה ליצוק על זה. הם השאירו קוצים. הם לא רשתם, והיו לצידים, וצידים ביניכם, אומר ספר פרשת מטות. אז לכן, לא הורישו, והם נשארו. הם תמיד קולטים, הקוצים קולטים את כל הדורות הבאים אחריהם. ואפשר להגיד עד ימינו. אבל בער, מצטופפים יותר אנשים בער, והם קולטים את היערות. ורוב המקומות בשומרון, אנחנו רואים שלמעשה הופכים את הער לטרסות, רבדות בעברית. אבל פה, באזור הזה, אי אפשר לנות טרסה בכל מקום. איפה שיש אזור טרשי מאוד, אז למעשה נשאר, לא, אי אפשר לנות טרסה, כי טרסה צריך לבנות שיהיה מדרגות ידיות קודם כל, חילופים של סלע גיר קשה ורח, ועל זה בונים את הקיר, שיש לו מסד טוב. ופה באזור הזה לא בנו, לא היה אפשר, כי זה אזור טרשי ונשאר היער. אבל פה למעשה זאת חלקת עיבוד, שתמיד קרתו פה ותמיד עבדו אותה, ולכן גם פה אין יער. יש פה משטח כזה בעמק, ונתן פרנסה לעיר שמעלה. אנחנו מתקרבים עכשיו לכיוון חבר'ת שחדה. בנו את הבתים, כל הבתים בעמנואל לבן, כי כולם מסתובבים שם בשחור שיגלות. רואים עכשיו את שתי הקרניים, שתי הגבעות שנתנו את השם לקרני שומרון. למעלה בית שמשה זר שבנה שם על הגבעה, קנה את ההר. השמאלית? השמאלית. איפה השנייה? קנה את ההר בכספו. אברהם. קנה בכספו פשוטו כמשמעו. וקנה גם את הגבעה מעל. ושם חוות גלעד, רמת גלעד, יש חוות גלעד ורמת גלעד. גלעד זה הבן של משה זר שנרצח. בטור כזה ארוך, יש טור ארוך ולא נוכל כל פעם לחכות עד האחרונים. חבר'ה, הכלל הוא פשוט, 80% שהגיעו, התחלנו את ההסבר. אם אנחנו נסיים ב-4, אחרי שבת. אז פשוט אני מתחיל להזמין, מי שרוצה לשמוע הסבר יזדרז. אז גלעד היה בנו של משה זר, היה תושב היישוב איתמר, קצין הביטחון של המועצה האזורית שומרון, וחיפשו אותו. פעם אחת ירו בו, היה פצוע קשה, החלים, חזר לתפקידו, ואז התנגשו בחייו, הצליחו, ועל שמו יש לנו את ציר גלעד, הציר שמחבר קצת את מזרחית לקדומים, עוקף שכם. רק עובד איך הרמיה.
לא, לא. הוא נהרג על ציר גלעד. הוא נהרג בצומת זית. בצומת זית הוא נהרג. בצומת זית, כן. ויש לנו את רמת גלעד, שהקימה הבת שלו, וחוות יאיר, שהקימה בן שלו. על ציר גלעד. חוות גלעד. פה אנחנו רואים, עכשיו פה, לצד הזה, קרני שומרון. קרני שומרון יש לה, היא היום כבר עיר כמעט. מי הקרניים? מתחת לקרניים, אנחנו נראה בהמשך. עכשיו תזיז לי את השיח, הוא פשוט מסתיר. נמצאת נווה מנחם. בהמשך אלוני שילו, על שם שילו. איפה זה בדיוק? שילו לוי, בן קרני שומרון שנהרג באסון המסוקים. יש את הגבעה המרכזית של קרני שומרון, שם אני גר, אנחנו כרגע עוד לא רואים. נתקדם טיפה, נראה. וזאתי גינות שומרון. מעלה שומרון. זה מעלה שומרון, היום מעלה שומרון חלק מהמועצה האזורית קרני שומרון. סופח, וזה אל מתן, גם יישוב בת של מעלה שומרון, תראו כבר מתחילים לבנות באל מתן, והיישוב הגדול שם אזון. אנחנו רואים כבר את כפר סבא, בקצה כפר סבא, רמת השרון, הרצליה, ואת מישור החוף. אתם רואים שדי אובך היום, יש פה כאלה עוד רווקים. אני אגיד לכם, זה יום שכדאי להתחתן, יום אביך. אביך ייתן, אביך יעשה. אבל מה אומרת הקלה? אני רוצה יום אביב. איפה דורות? רגע, מה זה? דורות. דורות? דורות. קיבוץ דורות. קיבוץ דורות זה בנגב, מה שייך? לא, לא, לא. יש משהו חדש שהולכים לבנות. כן? אחרי אל מתן. שמעתי על זה משהו, כן, נכון. דורות קוראים לזה? דמעתי שהולכים לבנות משהו. רציתי להראות לכם פה איך נראה המגדל כאשר הוא בפערו. הרעיון של מגדל, סוכה בכרם, בבנה במקשה, על המגדל הייתה סוכה. על המגדל, שנבנה בכרם, ראינו פה כמה מגדלים כאלו, עליהם הייתה סוכה, שם ישב השומר, שנבדוק על השועלים שמחבלים בכרמים. בואו נסתכל כאן, עוד דבר, בורות, יש לנו הרבה בורות. מה ההבדל למעשה בין בור לבאר? בער שחצרו עשרים. כן. בור, הנה פה יש לנו בורות. הבור תפקידו לאסוף את המים כמה שיותר גדול, יותר טוב, וצריך לשים אותו במקום נמוך שהמים יגיעו אליו, ועל הבור יש חוליה, ואין הבור מתמלא מחולייתו, זאת אומרת לא מה שיורד על הבור, אלא מה שנאסף מהצדדים. הבור הוא צר, תפקידו להגיע אל בורות המים. אברהם ויצחק חפו בארות בנחל באר שבע, הגיעו אל מי התהום. ומה שיש לנו כאן, אלה בית בד. הנה, הנה, היה לך פה. כן. בתי בד, יש לנו, צריך לראות, כשאנחנו מדברים על בית בד, אנחנו צריכים לראות... את זה של המתקן סחיטה. כן, כן, כן. לאיזה תקופה אני מתכוון? כי אנחנו רואים, מוצאים פה הרבה בתי בד בארץ, ואנחנו רואים את ההשתכללות של בתי הבד. אז השלב הראשון בבית בד, למה קרא בד? בד היא הקורה. זאת היא הקורת בית הבד, רואים? קורת בית הבד, הקורה שלוחצת, יושבת מעל. עכשיו, כשאני צריך שמן זית, אתם רואים פה יש צרידים של גלגל. את הים שם. כן, הנה הים. השאלה היא באמת, כשאנחנו אומרים שבמשנה בבבא בתרא, אומרים על מי שמכר את בית הבד, מכר את הימה, את המלל, את הקורה, כל הדברים הלא ניידים. אבל לא את העקלים, שזה דבר זז. אז שאלה מה זה ים, מה זה ים וממל? יש, מה שבדרך כלל קוראים זה הקערה, שעליה יושב המלל. אבל ים, אנחנו מכירים את ים של שלמה, ים זה בדרך כלל מקום שבו יש נוזל. ובשלב הזה אין נוזל. בשלב הזה יש רק את הרסק. גפת. ואז אני מרסק ואני שם אותם בעקלים. הנה אני לוקח עקלים, פה אני רואה עקלים. עקלים זה סלים מקש, נתקלים, ואני לוקח אותם ושם אותם תחת הקורה. עכשיו היו שיטות שונות איך לשים בקורה. תסתכלו על האבן הזו שכאן, רואים פה אבן עם חריץ למעלה, ותסתכלו מה תפקידה, זאת האבן הזו. רואים?
זו האבן הזו, זו האבן שתופסת משני צידיה. הנה עוד אחד פה, נכון. כן, הנה, תראו, זה התפקיד שלה. בשני הצירים מכניסים קורות, הקורות נושאים את הבורג. והבורג, אני מעלה ומוריד את הקורה, תחת הקורה אני שם את העקלים, ויש טוענים שלמעשה הים זה הבור שאליו נשפך הנוזל, אחרי שכבר הקורה לוחצת על העקלים, ואז אני טוען אותה בערב שבת, וכל השבת זה יכול לרדת ולטעון. איך הבורג הזה עובד? אני מעלה ומוריד אותו. הברגה. הבורג הזה תפקידו לענות ולהוריד את הקורה. הוא מתאחר לב... הבורג מתאחר... הבורג מסתובב, אני מעלה ומוריד את הקורה. הגפן דורשי. כן, אבל היו שיטות... אבל זה יורד לבד, אישה. זה יורד לבד, רק בשחרור רק מסתובבים בקטיפה. אבל היו שיטות קדומות יותר, ופה לפי זה אני רואה שהיה כבר בורג, זה כבר יותר מאוחר, כנראה. זה ביזנטי, לא רק ישראלי. שהשתמשו במשקלות. משקלות בית הבד, זה שיטה יותר קדומה. לעלות ולהוריד את הקוראי במשקל, זה כבד, זה קשה, לכן השתמשו. בשלב יותר מאוחר, זה כבר הרבה יותר מודרני, אמרו בשביל מה אני צריך את הבורג, אני אבא את הקורה, אני אשתמש בבורג להוות לחץ. זה כבר שלב מאוחר, שזה כבר הרבה יותר מודרני. אז זה הסיפור בתי הבד. איך זה חוץ מהציור? פה תסביר. מה? מה זה? בלי הציור. פה. פה שם, פה שחטו את השמן, גפת. כאן היה קורה, הבורג היה כאן, היו פה שניים, אתם רואים? לכאן, כאן, הנה זה היה לפה. כאן היה מקום לאחסון, כאן היא מתחת. איפה הגפת נשארה? הגפת לא נשארה, התמשו בה לשריפה, להסיק את התנור. אולי אם תגרדי על האבנים, תוכלי למצוא איזה שרידים של גפת בבדיקות כימיות. אז זה מה שאנחנו רואים מפה. אנחנו עכשיו מתקדמים קצת חזרה. רגע, אני לא נכנס לשם, יש פה מקווה. למקווה, כן, למקווה. לא, במקווה הזה, שמה? אומר לנו למה כל זה יהודי. אה! יש פה מקווה. אתה רואה פה את המקווה? לא, אני אקח אותך למקווה, פה, מטר מכאן. אה, נכון, כאן, כאן. פה יש עוד, מעבר לקיר הזה יש מקווה. זה לא מצאתי אותו, יפה. ומה כל הבורות שכבר, הכל פה בורות. גם בורות אחסון, תקדים, וכאן יש מקווה. אבל אתה יודע מה? אני רוצה לספר לך. בקדומים, יש אתר של בתי בד שומרוני עם בתי, עם מקוואות. אנחנו יודעים שכל הנושא של מקווה זה תורה שבעל פה, בשומרונים, רחץ בשרו במים, אז הם הולכים לאמבטיה היום, אבל מתברר שבימי, בתקופות בתקופת המשנה, הם כן השפיעו מהיהדות, וגם באתר שומרוני, הוא ברור שהוא שומרוני, כפר קדום, שיש שם כרוניקות, שהוא מופיע, בית בד, במרכז קדומים, שווה ביקור, ושם יש מקוואות שומרוניות. ליד בית הכנסת. ליד בית הכנסת. גם פה שומרוני אולי, תגיד. כן, יש גרסה שזה שומרוני. פה? כן. אז זה מעורר שאלה. זה מעורר שאלה. זאת אומרת, הדברים נשארים בשאלה. לקרוא את זה צריך מק שם שנשאר המון זמן. השם עברי שם. אין איזה שם עברי. כן, לא. שם עברי. בוא, תראה את המקווה. כן, פה. תסתכלו על הכותרת שנמצאת במערה שם, יש שם כותרת מרשימה ביותר ועוד חצי מכותרת אחרת, זה שתי כותרות לפי המכנסת. אנחנו מחפשים שם עברי למקום. זה מה שעברתי, מזלנו שלא גנבו גם את הכותרת. פזי, פה למטה. הנה מקווה! חרדון, זה חרדון, למה אתה זוכר אותו? הוא הולך למקווה לקפות שבת. אני נעברתי יותר מה. מה שם היישוב בבנייה פה ממול? מה? ממול. איפה? אל מתן. אל מתן? אל מתן זה שכונה של קרני שומרון היום. אל מתן. אל מתן זה אחד מהשמות שבחלוסי שומרון. יש פה אפילו שרידים של המדרגות. כן, זה כולה רק פה.
יפה מאוד. גם הזהב זוטה יושבת על אותם סלסלי חשופים. העלים שלה פחות אוויר. נבנבנים קצת. וואו. יקראו דברים, יקראו לך דברים. מוזיקו שם. רגע, רגע. כן. יפה. קטע הזה, זה שכבה על שכבה שכבר עושה תיקונים. שיש טיח. טיח למקווה. טיח למקווה. זה היה קבלן ערבי? זה קרנה? זה קרנה, כן. שם גם קרנה? שזה רוחבת גלעד. זה השכונות של... זה רוחבת גלעד יותר למעלה. את קדומים רואים מפה? מה הוא מקבל? קבץ' דרק גרושים ואז הוא חוזר לנמשל ואתה יושב בירושלים ואיש יהודה שיפטו נא בני כרמי מה לעשות עוד לכרמי ולא עשיתי בו מדוע קיוויתי לעשות את הנביא והיה אז גרושים ואתה הודיע נא חוזר לנמשל את אשר אני עושה לכרמי אסר מסוחתו ויהיה לברר פרוס גדרו ויהיה למרמס והשיטהו בתא לא יעזה, לא יאמר, לא יעדר ולא יזמר והיה למיר... לא, על האבים הצווה מהמטיר על המטר. מה את אומרת? מה אני עשיתי מהאבנים? לקחתי את האבנים, בניתי גדר. הגדר הזאת מונעת מבהמות להיכנס. לא, לא יהיה מרמס. אבל העיזים קופצות גם למעלה. אסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, כי גזלנית, סתם רואה בחזקת גזלן, והיא קופצת מעל. אז אני לוקח את ה... הנה, יש לי פה את הקידה. נתקרנו פה בקידה, הצמחים היבשים האלה עומדים, הם דווקא הם בשלכת בקיץ היא הקידה, עם המחת הדקה, נראה לכם המחת הווה ואת הסירה הקוצנית, לא את הסירה הקוצנית לוקח אותם הצמחייה הנמוכה הזאת בשלב הזה שהסירה הקוצנית נקראת בתה בתה זה דרגת הצומח הנמוכה אני לוקח, אני עכשיו לוקח את השיחים האלה ושם אותם על הגדר, הם דוקרים יש לי מסוחה, זה מונע מהעיזים להיכנס פנימה. עכשיו, כשאני החלטתי להזניח את הכרם, אז אם אני מסיר, אסר מסוחתו, והיה לבאר, ישילח איש את בארו או באר בשדה אחר, לבאר אפשר להגיד גם אש, בדרך כלל זה גם אכילת הבהמות, עיזים, פרוס גדרו והיה למרמס. אני אפרוץ הגדר, אז גם הבהמות ייכנסו. ואז, אין מי שיטפל את הכרם, הוא חוזר לצמחייה הטבעית. יש דבר שנקרא סוקסקציה, סוקסקציה זה תהליך התפתחות הדרגתי אז בשלב הראשון, אחרי שיער, מתחילים הצמחים הקטנים גם העזבונים וגם הסירה הקוצנית הקידה זה כבר שלב יותר גבוה של גריג הזה נקרא קצת יותר גבוה בתוך זה נובטים מחדש הזרעים של האלון, האלה והם מתחילים לגדול וחוזר להיות יער צלם להם את זה, שלח להם אז אני אקרא עכשיו, המשך לזה, בישעיהו פרק ז' ותראו מה קורה המשך סיפור, אני קורא ישעיהו פרק ז' הוא אומר ככה ביום ההוא והיה ביום ההוא יחיה איש עגלת בקר ושתי צאן ביום זה כוונה לאחר החורבן והיה מרוב עשות חלב יאכל חמאה כי חמאה ודבש יאכל כל הנותר בקרב הארץ וואלה אידיאלי, ארץ זבת חלב ודבש מי שישאר בארץ, למה? כי הכל יהיה פרוץ. אף אחד לא יגביל את העיזים, את המרעה, אז כל אחד יוכל לגדל פה עיזים, ויהיה לו שפע של חלב, יעשה חמאה, גבינות, חמאה, ודבש, דבש יש דבורי, דבש בבר, וינקהו דבש מסלע. יונתן הולך בשדה, מוצא דבש, שמשון. לוקח, רודה דבש מגביית האריה, וזה דבורי בר. אז שיש, אין יישוב, אז הדבורי בר חוגגות. אבל למה זה קורה? זה טוב, לא? ארץ זבת חלב ודבש, מביא אתכם לארץ זבת חלב ודבש, נכון? אבל זה חיובי. למה זה קרה?
כי בוא נראה, המשך הפסוק מסביר לנו על חשבון מה זה. אומר ככה. והיה ביום ההוא. כל מקום אשר יהיה שם אלף גפן, באלף כסף, לשמיר ושי תהיה. זה על חשבון גפן, גפנים שווים יותר מחלב ודבש. כל גפן הייתה שווה אלף כסף. זה יהיה לשמיר ושי. שמיר ושי זה ביטוי לחורש היה הבר. וצריך לבוא בחיצים ובקשת יבוא שם. יש חיות בר. כי שמיר ושי תהיה כל הארץ. וכל הערים, מה היה קודם? אשר במעדר יעדורון, לא תבוא שם עירת שמיר ושי. והיה לי משלח שור ולמומס שה. זאת אומרת, האדם, כאילו, למה השיח לא גדל? הוא מפחד מהמעדר. כי אם יש חקלאי, קורם, הוא כל הזמן, כי יש גשם, כל הזמן צמחי גדלה, אנחנו יודעים מי מסדד, אז הוא כל הזמן עם המעדר מנחית על השיח, והשיח כאילו, לא, כאילו הוא מפחד, במשל כזה, השיח כבר מפחד מהמעדר, אז הוא כבר לא גדל. לא תבוא שם עירת שמיר ושי, הוא מפחד. כל הערים שקודם ידרו במעדר, אין מי שידור במעדר, כי כולם הלכו לגלות. ואז, אין מי שיודר במעדר, מתחיל השלב הבתא, ולאט לאט חוזר היער למעשה ליער הבראשיתי. ואז אפשר לגדל, איזים? אז לכאורה, אז זבת חלב ודבש זה שלילי, לא? במצב הזה. אלא מה? ואביא אתכם לארץ זבת חלב ודבש. חוזרים המרגלים ואומרים, אמנם ארץ זבת חלב ודבש היא. ואפילו אומרים, אלתנו מארץ זבת חלב, קוראים למצרים ארץ זבת חלב ודבש. אז זה חיובי או שלילי? זה לא חיובי ולא שלילי. זה תיאור מצב. זה תיאור גיאוגרפי. כאשר יש ארץ ויערות, מה שקראנו בספר יהושע, המצב בראשיתי נגיד, של הארץ, זה ארץ זבת חלב ודבש. באים המרגלים, אנחנו יודעים שרוב הארץ פה לא הייתה מיושבת, כי הכל, אנחנו בסקרים הארכיאולוגיים שנעשים פה, מעט ששת הימים, גילו מעט מאוד אתרים שקדמו לתקופת ההתנחלות, מעט אתרים כאלו, רוב האתרים מתחילים בתקופת ההתנחלות, כי הכל היה ארץ של שמיר ושייט. זאת אומרת, כאשר בני ישראל באים לארץ, והארץ פה, רוב ההר, זאת אומרת, לא התמודדו עם המישור, כי היו שם רכב ברזל, וקורטים את היערות, קורטים את הארץ שמיר ושייט, ואז זה ברכה. אבל ברגע שהם עבדו במעדר והפכו את זה לכל קרם באלף כסף, ואם זה יחזור להיות, ארץ זבת חלב, אז זה כבר לא כל כך מוצלח. אז ארץ זבת חלב ודבש. ארץ זבת חלב, חלב חלב ודבש. אתה חושב שפעם שרנו את זה? ארץ זבת חלב. ירד תותח. שמיר ושייט. שייט. שין יותר. אה? לברא את היערות, הרי זה לקרות אותם, זה לא להבריא אותם. לברא. להפוך אותם לבר, כן, אבל אתה קורט, זה לא... ישי, המצב לפני זה, זה מצב פרק. בר. נכון, צריך לחשוב על זה באמת. לא, גם בר זה טהור, אז אולי כאילו נצחי לתאר. ישי. יש משהו. בחוץ. ואז? זה כמו לחבות צריכה. משהו שהיה בפנים. היא אומרת, כאילו לעשות איזה מתואר. מעניין. ישי. מה? יש שאלה. כן? האם צורת הנות שאנחנו רואים עכשיו, צורת הנות שלו גם הייתה לפני ההתנחלות? זו שאלה מאוד מעניינת. מה הקליימקס? קליימקס זה השיא. השיא, מה היה השיא אם ללא התערבות האדם? האם היער הבר, היער העלונים והעלונים של אלות של ארץ ישראל, היה יער של סבך או יער פתוח? אז מתברר שהאלון והאלה, אם אני חרושים מסובבים ביער יהודיה, ביערות של הגליל התחתון, יש שם אלוני תבור, שזה יער פתוח. התברר שבאלון התבור ובאלה, מה שנקרא ניצן ההתפתחות, הוא די נמוך. יש עצים שגדלים לגובה ורק אחר כך מתפשטים,
ובעלון ואילה הם כבר בשלב די נמוך, הם מתחילים להתפשט לרוחב. אז התברר שבאופן טבעי הוא כן הוא גדל את צורת צווח. החורש הים תיכוני מה שמוגדר. אבל פה ברור שפה זה נחרט. קרטו את העצים האלה כל הזמן להסקה. ועלו. ואם הזכרנו, אני אתן עוד רעיון. רואים פה את העצים, את האלון ואת האלה. הלכתי בשריפה בקרמל, כמה חודשים אחרי השריפה, וראיתי דבר מעניין, יש שם גם אורנים. ההבדל בין האורן, האורנים בארץ ישראל הם תרבותיים, יש לנו בר ותרבות. הם נטועים. חוץ מכמה מקומות בודדים בארץ שיש שם אדמה חברית, רכה, כי השורשים של האורן מתפשטים לרוחב. ואז הוא צריך אדם, הרבה אדמה, ואם אין לו, שותים אותו באזור היערות, אז הוא גדל לגובה, ובאיזה רוח או שערה, או שלג, הוא נופל. אבל לעומת האלון והאלה, אנחנו נראה פה בדרך, איך שהם מעמיקים שורשים, קוראים את הסלעים וחודרים פנימה. אז ראיתי את השריפה, והאורנים, יש קצת נבטו קצת מהצנוברים, אבל מכל אלון ואלה, שאתה רואה ענף שרוף, אתה רואה מלמטה, התחדשות. ואז הבנתי את הפסוק בישעיהו, ועוד באה סיריה, ושבה הייתה לבער, כאלה וכאלון אשר בשלכת, מצבת בם זר הקודש מצוותה. עם ישראל הוא כמו אלון ואלה, לא כמו אורן. קורטים אותנו, שורפים אותנו, מי יודע, גוזמים עץ, כאשר יענו אותו וכן יפרוץ. אתה מגביר את הצימוח. זה לא נעים. אבל זה קורה. ואלון, אנחנו יודעים שהאלה, הנה פה יש לי אלה, נעלינו אלה ולידה אלון, תסתכלו בדיוק, זאת האלה, אלה ארץ ישראל, יש לנו גם אלת מסטיק פה, זאת אלת מסטיק, שהיא שיח רב שנתי, זאת אלה ארץ ישראלית, וזה אלון, אלון מצוי. אז אלון המצוי הוא לא בשלכת, אבל אלון התבור ואלון התולה הם כן בשלכת, בגליל. יש לנו, ועכשיו כשאני רואה את השלכת, אז אני חושב על החיים. אבל אני יודע, זה זמני, מכה זמנית, עם ישראל קיבל מכה זמנית, אבל יש לו את הגזע, יש את השורשים, יש את כל הבסיס, לשמוח מחדש, כי יש אביב אחר כך. אז אנחנו, עם ישראל הוא כמו אלון ואלה, לא כמו אורן. אבל האורן המתורבת הוא כן יכול לגדול? לא. השורשים שלו מתפרסים לרוחב. רואים דוגמה טובה כשנחזור בכביש, ואדי קנה במחנה הצפוני, רואים דוגמה ליער עתיק. איך הוא נראה? הכל כמו בגליל העליון. ממש כאן, נכון. גם פה המורדות פה, זה אותם המורדות, זה אותו המשך. כן, זה אותו המשך של היה, זה רצף אחד. זה כל הרצף של מורדות יקיר נותית. זה אותו רצף. טוב, ברכת המדבר אנחנו רוצים לזוז. אפילו עדיף שזה כאן נפתח, זה יהיה כן. ואלק, איך אומרים? מי שקרא את האיגרת יגיד... אני יודע, אני חושב שאתם רוצים להסביר את כולם משפרים לנפשן הורד אותך. בואו רגע, אני רוצה מקום שכולם יוכלו... בואו, אני רוצה להראות לכם את המפה. אישי, בוא לפה. שירו, תעזור לי בבקשה. בואו. תעברו כאן עם השומר. לא, סליחה. רבע המפה הזאת מימי הורדוס. הורדוס. כבודו בעצמו. חשבונאי? חשבונאי. ואתה בסדר? לא רחוק. והורדוס היום מדפיסים הפוך. היה להם בעד בבית פוסה, אז לא ימציאו את הישר. תדעו לכם שאיש עלה לפני הספירה. הוא היה ילד, הלכתי אותו. אני אומר לכם, ואני הייתי ילד לפני שנתיים וחצי, אז זה משהו בין 36. טוב, אז הנה, אנחנו פה מעל אפיק שנחל קנה. נחל קנה. סימנתי פה במפה, תנסו לראות לפי הצבעים. היינו קצת, עתיק קצת, תצמיד אותו קצת. אבל כל צבע מסמן אגן ניקוז. ההגדרה של אגן ניקוז, שטח שכל המים שיורדים בשטח ההוא מתנגזים לנחל אחד מרכזי. זאת אומרת, יש הרבה ערוצים שככל שהנחל יורד, הם מתחברים אחד לשני. ואנחנו יכולים לראות גם כאן. שבונה. אתה לא מזרוחית, אבא שלך לא זה גג. ככה היינו אומרים כאן בקולנוע. אתה מסתיר פשוט לאנשים, הרוחב שלך... אם אני יושב, אתה יודע, קשה לי לקום. רק אם אתה יכול בצד, כי פשוט... טוב, שימו לב גם לקו פרשת המים.
בין הנחלים שיורדים מערב על הים התיכון, בין הנחלים שיורדים מזרחה לכיוון הירדן. הנה הירדן. אתם תסתכלו דבר מעניין. הנה, רואים פה? אם אתה מסמן לך את הנחלים פה, אתה יכול לראות גם דברים תופעות. כי כתבי הנחלים מוכתבים גם מסוג הסלע וגם משברים גיאולוגיים. אז הנה, תראו דבר מעניין, סתם אני כבר מסתכל. אם אני מסתכל פה, באזור ירושלים, אני רואה פה שני נחלים שבהתחלה זורמים דרומה. ארוגות. לא? אני מדבר פה נחל, נחל כיסלון ונחל סורק, ועושים תפנית מערבה. אתה מגלה את זה שאתה מסמן את הצבע שלהם. יש איזו סיבה גיאולוגית. אבל אנחנו לא באזור ההוא, זה בטיול הבא. אז עכשיו הנה נחל קנה, כל מה ש... הנה, זה נחל אלכסנדר. זה, סליחה, זה שילו, הכחול זה קנה, האדום זה נחל אלכסנדר, זה נחל חדרה, זה נחל התנינים. זה נחל שילו, דרומה, נחל איילון, כל השחור. אז עכשיו תראו את האגן ניקול של נחל קנה. הוא מאוד מעניין, כי יש לו יובל מאוד מזרחי, שכבר מזרחי לקו הפרשת המים של נחל של ואדי פארה, מתחת לאיתמר, מי שמכיר את 866, למעלה למעלה, מתחתיו, יש כפר שינון, שם מתחיל נחל קנה. מזרחה. מזרחה. עמק המחמתות גם נשפך. לא, עמק המחמתות לא. עמק המחמתות נשפך לנחל שילה. אבל הולך ככה. אז עכשיו נחל קנה, פה אני סימנתי את הנקודה של תפוח. למה סימנתי פה תפוח? יש היום יישוב תפוח, אבל למה יש פה יישוב תפוח? למה יש פה יישוב תפוח? אז אם כך, אנחנו צריכים לקרוא בספר יהושע. בתיאור נחלות השבטים. זה מופיע גם, אתם יודעים, להבין את נחלת השבטים צריך לקרוא משני צידי הגבול. יש מקומות שזה מפורט יותר, יש מקומות רחב יותר. אז אנחנו על גבול מנשה ואפרים. במנשה זה כתוב קל, וכתוב, ומתפוח ילך הגבול, ימה נחל קנה ויוצאותיו הימה. אבל במנשה, בפרק הבא, יש לנו פירוט יותר גדול, יותר רחב. כתוב ככה, וירד למנשה הייתה ככה, ויהי גבול מנשה מאשר המחמטת אשר על פני שכם. בוא ניקח אותם את התיק שלי בבקשה. נפתח אותם את המפה של השבטים. המחמטת זה נקודה יד איתמר, והגבול הולך שזה מול שכם. מה, בבקעת תרצה? לא, שבטים. כזה דומה. שנייה, סליחה. הייתי צריך לעשות את זה קודם. הגבול הולך, תמצא את זה, נו. נמצא. הגבול הולך דרומה, לכיוון תפוח, ויש בליטה של אפרים לתוך מנשה. למה? שכם, היא על גבול מנשה ואפרים, יעקב אומר, ונתת לך שכם אחד על אחיך. חלק אחד או שכם ממש. ומגיע לתפוח. מתפוח ירד הגבול נחל קנה והיו תוצאותיו הימה נגבה לאפרים צפונה למנשה. בנוסף לזה, הנה, תראו שיש פה בליטה. אפרים זה שכם הבליטה. שכם, כאן, הבליטה הזאת זה שכם. לא. כאן, סליחה. שכם. ופה הולך הגבול ככה, לכאן, רואים? ויורד לכאן. ופה תפוח. ופה שכם. זאת אומרת, יש להם משותף. שכם היא בדיוק על הגבול, אומנם היא במנשה, יש אחת משפחות המנשה היא שכמי, אבל היא ממש על הגבול ביניהם. ואז בהמשך התיאור הגבול יש לנו דבר, תיאור כזה, וירד הגבול נחל קנה נגבה לנחל הרי, נוסף לזה הגבול הוא בין ככה, ולך הגבול לימין, למנשה הייתה ארץ תפוח ותפוח על גבול מנשה לבני אפרים, וירד הגבול נחל קנה נגבה לנחל הרים אלה לאפרים בתוך ערי מנשה, נמות שהגבול היה כאן, לאפרים היו עוד ערים בתוך מנשה. והיו תוצאותיו הימה, נגבה לאפרים צפון אל משה והיה ים גבולו. אז זה נחל קנה, הוא למעשה מהווה את הגבול בין נשה ואפרים, שנזכור טוב שזה אפרים, יש לנו את יקיר. הבן הבן יקיר לי.
יקיר לי את השיעור, תעזרו לי. אפרים. כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו בו, כדי שאני מזכיר כל פעם את זה, אני זוכר שזה אפרים. שאנחנו מנגבה לנחל. אז הבן יקיר לי אפרים, כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו עוד, על כן אמור מאי לו. אכן הרחמנו. אז עכשיו, אז נוסף לזה גם שם של בחור, טייס, שנראה לי יום כיפור. אבל אנחנו כבר מנשה. אבל מי אמר שזה נחל קנה שפה כתוב בספר יהושע? ומי איפה זה תפוח? אז אם כך נחזור לתיאור מה היה פה קודם. אמרנו שהכל היה יער, ובסקר הארכיאולוגי שעשו פה מיד אחרי ששת הימים, אחר כך אדם זרטל המשיך במנשה, וגילו שבאמת כמעט ואין אתרים שקדמו לתקופת ההתנחלות. הולכים בסקר, אתם יודעים, ארכיאולוג הולך בטל ומעלה חרס בידו. אז הרעיון בסקר, בניגוד לחפירה, שאתה הולך, מגיע לאיזה אתר, רואה שרואה חורבות, רואה שישבו פה, אתה מרים חרסים, ואפשר לזהות לפי החרסים לאיזה תקופה זה שייך. היום פחות או יותר כבר במדע הארכיאולוגיה, הם היו די דומיננטיים, דוגמטיים יותר נכון. כמעט אתה יכול להגיד, זה כנעני קדום, זה כנעני מאוחר, זה התנחלות, זה בית שני. יש להם קווים מאפיינים לחרסים. והרימו חרסים וגילו התיישבות, וכמעט בכל האתרים זה מתחיל, אין אתרים כנענים, יש לנו כמה. אנחנו מוזכרנו בתנ״ך, ונראי ב-31 המלכים, מלך תרצה ומלך חפר, שזה אחר כך ניתן, שמות בני מנשה נותנים להם את השמות על שם ערי ארץ ישראל, וחפר, זה פרשה בפני עצמה, חפר אדם זרטל זיהה אותה תל מוחפר בעמק דותן, ושכם, שאנחנו יודעים שלא היה כיבוש, זה נושא בפני עצמו, בסיור בשכם, למה אין כיבוש בשכם? אבל שכם, אנחנו יודעים שהייתה עיר מיושבת. שכם, וזהו מה שיש לנו בשומרון, ותפוח. תפוח וחפר ותרצה. ב-31 המלכים. ואז איפה היא תפוח? ליד, קצת אחרי המכללה היום, בין המכללה ליישוב של תפוח, שניתן השם תפוח, יש שם מקום שנקרא... מה? לפני שדה נחמיה. לפני, כן. יש שם חרבת... לא, יש שם חרבת... נו, אומזרד. חרבת אומזרד. יש שם גבעה, ששם מזהים את מקומה של תפוח המקראית. יש שם חרסים. השם למטה, יש מעיין, שנשתמר לו השם, אין תפח. אז עכשיו, ליד זה, יש יישוב שקוראים לו יסוף. ופה אנחנו נכנסים לעוד פרשייה מעניינת, שנקראת חרסי שומרון. בארמון מלכי ישראל, בשומרון העתיקה, גילו אוסף של חרסים. החרסים האלה הם למעשה קבלות, כתבו על חרס. ויש שם מופיע שם שמן, יין, ופקיד, גדיו, שמריו, ושם של כפרים. מקום שהגיע, למשל אל מתין, שנתנו את השם אל מתן, שופה, ספר, קצה, כרם התל. ואני יכול לזהות את השמות האלה בכפרים היום פה. אותם השמות, שישתמר קצת השם. וצרה, שרה, יש פה כפר שקוראים לו צרה, שרים עליו בשבת, שלא תהיה צרה ויגון והנחם. כפר ליד קדומים. גם בחרסי שומרון. ואני יכול גם לעשות מפה, כי זה מופיע לפי משפחות מנשה. אביעזר, שמיטה, אסריאל. כמו מפקד פרשת פנחס, מפקד נוחלי הארץ. ומה שמעניין שם, שיש שם שני חרסים, נועה, מופיע נועה. ויצאת, וג'אבה היא בנחלת נועה. ותראו את הדבר מעניין. לא צופחת, מי היה בשם לא צופחת? תרצה, נכון. אבא שם לא צופחת. ואבא של יואב בן צוריה? לא צוריה. צופחת בן חפר קראו לו. אבל הם באים אליה, אל משה, הם בקשו נחלה, הפינמיניזם הראשון, והקדוש ברוך הוא מצדיק אותם, מגיע לאנשים, אסור לקפח אותם, תן להם, יהושע נותן, עוברים כמה מאות שנים, ואנחנו רואים ממצא, בתקופת המלוכה, יש מחלוקת בדיוק, חוקרים באיזה מלך, בשנה התשיעית, אבל בתקופת המלוכה, כמה מאות שנים לאחרת, המחוזות נקראים על שמם, ואז אחד היישובים שמה, קוראים לו גם ישוב. ישוב, סמך שין, יסוף. ישובי. יסוף, שין מתחלפים, יסוף זה כפר יסוף. אז בשלב מסוים היה תפוח, קראו לו אחר כך, יש לנו תפוח, אין תפוח בארץ תפוח. נכון?
אז בשלב מסוים, ביישוב למעלה, הוא למעלה, ירדו ליד המעיין, אז קראו לו אין תפוח, אחר כך קראו לו היישוב. יישוב, ולמעשה, וכל האזור זה ארץ תפוח. אז זה, ושם אני מזהה, והיובלים כאן, היובלים שנחל קנה, מתחילים מאותו אזור, ולכן אני יכול לזהות, הנה, תפוח, אני יכול לזהות שזה למעשה סביר להניח שזה אותו נחל קנה שאליו מתכוון ספר יהושע. השם קנה זה ברושות תעלת מים, יש לנו גם כפר קנה בגליל. ולכן, לא... אבל, לא הערבים לא קוראים זה למעשה... זה לא על הקנה. לא על הקנה, כן, כן, קנה גם גדל יד המים. קנה, אולי... קנה זה תעלת מים. רבי נחוניה הקנה. יש לנו כאן, אבל אצל הערבים אין ועדת שמות שנותנת שם, מתלבטת איך לקרוא לנחל, וכמה נחלים מתחברים, מי הנחל המרכזי ומי הנחל, מי נשפך למי, אצל הערבים לכל קטע יש שם. בדרך כלל זה שם גיאוגרפי, הנחל המתפתל, או על שם הכפר, או הנחל של המערה, כל שמות מהחיים, נחל התאנה, מה? השם המשפחות, משפחות לפעמים, הם לא מתחכמים, אבל לכן שמות חוזרים על עצמם. אנטינה יש הרבה בארץ. אז פה הקטע של, רק הקטע פה של המעיינות נקרא נחל קנה, וואדי קנה. אז זה הערוץ שאנחנו עוד מעט מתחילים לרדת אליו. אז אנחנו, למטה יש מעיין, נקרא אין תנור, ושם אני מקווה שהמים עוד יש מים. ירוקים. אפשר? אפשר לצלם? כן. אין תנור, נחל קנה. אני לא נחל, ובואו נראה פה, נראה כמה יחידות נוף. שימו לב, תפתחו, נסו לראות פה כמה יחידות נוף אחרות, שונות. ראשית כל האפיק. ואנחנו גם באפיק, אנחנו נבחין, אני אלך עוד טיפה, ואנחנו נבחין פה בין הבעל, יש פה גם עצים נטועים, שקדים, זיתים, ומיד אנחנו ניכנס פה, מיד הוצאת, נגיע לפרדסים. ואם אני רואה פרדסים, זאת אומרת שזה מושקה. פרדס הוא שלחין, שלחה יש פרדס רימונים. גם, אבל זה פרדס תפוזים ומשקוליות. תפוזים. זאת אומרת, יש לנו, אם אני רואה, בחקלאות הערבית, פרדסים, זאת אומרת שיש לי מקור מים. אתם לא הביאו צינורות ממחקים גדולים. עכשיו, יש לי אפיק הנחל. עכשיו בואו נסתכל בין המפנה, על היער שיש פה במפנה, בצד הימני, זאת אומרת, מפנה דרומי, צד דרומי, מפנה צפוני. תראו איזה יער יש פה. כל המדרונות הוא יער אלונים ואילות. אנחנו היינו למעלה למעשה, על היער הזה. אבל תשימו לב, גם פה אני יכול לחלק פה קו חצי. חצי הער הוא בנוי מדרגות, הטרסות, וחצי לא. זוכרים למה? כי החצי, כי יש פה שני סוגי מסלח. בשביל שיבנו טרסות, הזכרתי מקודם, צריך שיהיה מבנה של סלע קשה ורח, מדרגות טבעיות, ועל זה תשימו לב שהמדרגות הבנויות, הקירות, הרום, יש רום ויש שלח. רום ושלח. הרום בנוי על הרום הטבעי. אתם רואים, המסד של הקירות, ואז יצרו פה את המדרגות, אבל רק חצי הער, כי למעלה זה כבר טרשי לגמרי, ואי אפשר לבנות מדרגות. עכשיו, תסתכלו לצד הזה. בצד הזה גדל פה, יש פה דליל יותר, ופה גדל בעיקר חרוב ולאט המאסטיק. למה? יש פה הבדל בין מפנה צפוני ומפנה דרומי. יש פה, עכשיו, למה? למה פה יש יותר צמחייה מפה? כי זה הקרינה. הנה, תשימו לב השמש, הנה, הצד הזה מקבל, מפנה הדרומי מקבל את הקרינה החזקה, יותר יבש, לכן יש פה צמחים שיותר, צריכים פחות מים. פה אלון ואילה, תראו, יש פה יער סבוך,
שזה למעשה היער, כנראה היער הבראשיתי, שאותו לא קרתו שבטי אפרים ומנשה. או שקרתו והוא התחדש. מה? פזי, שולחים עצים לזית בין העלונים והחרובים. ברגע שהגדילו גודל מסוים, יורידו את החרובים ואת העלונים, וכל זה ימלא בזיתים. אבל אתה לא רואה שזה לא עד גובה רב. ממש ככה, לאט לאט, תראה מתחת להכיר מה הם עשו. כן. אבל זה, טוב, שם זה לא טרסות. זה דולמית מזימות. כן. איזה טרסות? זה דולמית... יש פה דולמית וגיר. הרוב גיר. עכשיו, זה המתווה, ואני רוצה פה, עכשיו אנחנו תכף ניכנס אל הפרדסים. עוד נקודה שאני רוצה לשים לב עליה, נתייחס אליה, ראיתנו פה, אני מחפש פה את ה... רגע. פה יש לנו הרבה סירה קוצנית. עצמך דוקר, קצת רעיון על סירה קוצנית. אנחנו, הצמח הדוקר הזה, והוא, יש לו הרבה משמעויות. אנחנו קראנו באיכה, דרכי סורר ויפשכוני. מה זה אומר? למה, תסתכלו, יש פה דרך, על הדרך לא גדלים, לא גדלה צמחייה. למה? כי זה מדרך, אני דורך. ואז לא נותן לצמחייה לגדול. תעבור איזה זמן מה, ולא ידרכו, הצמחייה, צמחיית הבר תתחדש. אבל כיוון שבני ישראל הלכו לגלות, אומר מחבריך, ואז בדרכים גדלה סירה קוצנית. דיברנו שזה הצמח די הצמחים הראשונים, ואז גרמה לי, דרכי סורר ויפשכוני. אפשר לתגם בשני מובנים, או גרם לי לפישוק רגליים, כדי לא להידקר, או נתקרתי, פישחו אותי. אז זה הסירה. עכשיו, מהסירה, אני לוקח, הסירה היא מאוד גם, אם אמרנו שעושים מזה את ה... גדרה, את המסוכה, והיה לזה גם שימוש, יש פה גם בכמה מקומות, בורות סיד. בורות שאני בונה עליו קיר, עטוף, ומסיק את מסיק אש רצינית, ושורף אבני גיר, את האבנים האלה, לסיד. וממה אני מסיק את הבור? מסירה קוצנית וקידה. זה צמחים שמתייבשים ובוערים טוב. ואם הוא בוער טוב, אז יש לנו משל יפה בקהלת, כל הסירים תחת הסיר, כן, צחוק הכסיל. את הסירה קוצנית, לוקחים אותו, ומי שיודע בצבא, נשים איזה מזרונים, נבשל על זה. רחים המפקד. כן, ואני שם את זה תחת האש, וזה הפירות שלו, שצורת סיר, עושים פק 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 פק. אז כמו שהסירה קוצנית, ככה נשרף, ככה צחוק הכסיל. אומר המשל, המדרש, כל העצים הם כולם הולך ונשמע, לא צריכים כשהם נשרפים, אבל הסירה קוצנית הוא עושה הרבה קורש, למה? צומי, צחוק הכסיל הוא צומי, כל הסירים תחת הסיר, תחת צחוק הכסיל, ובסירה קוצנית אמרנו ששמים אותה תחת, שמים אותה לבור, להסיק אותו בור הסיד, זה נקרא בור הסירה, את מי זרקו לבור הסירה? ירמיהו? לא. דניאל. יואב, שהרג את אבנר, זרק אותו אל בור הסירה. וחברון, ליד חברון. ואז מדרש אומר, למה בור הסירה? על עסקי בור וסירה. מה זה עסקי בור וסירה? פעמיים דוד יכל להרוג את שאול ולא הרג. ופעם אחת קראת את כנף מילו במערה. ואז מה אומר יואב? מה אתה מבלבל במוח, מה הוא מבלבל לך, קראת את נף מלך, נכנסת לזה, בסירה הוא את. אתה נכנסת למערה, את הסירה הקוצנית לוקחים במערה, הערבים שמים אותה מסוכה, שזה שהעיזים סוגרים עליהם שלא ייצאו. אתה נכנסת, נתפס לך המעיל, הוא את נקרא, השאיר איזה חתיכת יריעה על שם, דוד לקח את זה ונספר לך סיפורים, קראת נף מלך, ופעם שנייה, כשהם היו בבור, ליד בור, נרדמו. כל המתכ"ל ישן, תראו לעצמכם, כל המתכ"ל ישן, מפקד הצבא, כולם ישנים, דוד נכנס, מתגנב, לוקח את ספחת המים, את החנית, ואז הוא מראה לו, תראה הנה אדוני המלך, איזה פשלה אתה עשית פה, לא שמרת על המלך. מה זה פה ה... ואז יואב אומר, מה מספר סיפורים? שכחת את זה ליד בור המים. אז על עסקי בור וסירה, זרק אותו לבור הסירה. זה הסירה הקוצנית שאנחנו רואים פה, ואנחנו מתקדמים פה, מי שרוצה להגיע, רצה את המסלול, פה הדרך הזו, פה יש בית, נמצא בית הקברות של קרני שומרון, ובית, רואים, אתה הולך פה בדרך, ואתה, מי שאומרים, הולך בדרך, שני אנשים הולכים במדבר, וילד שואל, איפה, מתי מגיעים לעיר?
ואז הם רואים בית קברות. הוא אומר לו, אם ראית בית קברות, המדינה קרובה. אז יש לנו הרבה משמעות בכל המדינה שלנו, וגם בקרני שומרון. בבית הקברות הזה פה, תמונים פה, הרבה הרוגים, הרוגי רצח. נרצחו פה, בתחילה זה היה בית הקברות של השומרון. תרצה פורט ורמי חבא מאלון מורה נקברו פה. נזרק בקבוק בדרך. יש פה מספר, גלעד, יש פה מספר מקברים שכאן. ואני הייתי כמה שנים, אני עסקתי ביחידת הפיקוח של מנהל אזרחי בפיקוח על קרקעות, אותם השנים, ושהוא היה צעיר, משפחה יצאה לשליחות לדרום אפריקה ונפטרה להם תינוקת שם. והם רצו לבוא לפה, לקבור אותה. היה סיפור לקבור, ולא היה בית קברות. אז אנחנו הלכנו וידענו שבתוכנית המתאר, ותפסנו פה את השטח, אבל זה לא מצא חן בעיני הערבים, והם נכנסו לנו שם, על המצבה שהייתה שם שברו, ואז עברנו להם, הזהרנו אותם, אחר כך עשו סולחה, בימים שעוד נפגשו, ולמעשה, בבית הקברות, זה ציון דרך בהתפתחות היישוב. אז היישוב קרני שומרון, למעשה כאן, הוא תורם בשם הקרניים, זה היה גרעין, דרום כפר סבא, פתח תקווה, בתקופה הזאת שכבר קדומים עלתה, והתארגנו גרעינים. ובסוכות, אחרי שבגין עלה לשלטון, זה היה 78? 77. והוא הכריז, היו הרבה אלוני מורה, אז הגרעינים אמרו לו, יא, יש גרעינים. גרעין לבית אל, גרעין דותן, גרעין מצפה יריחו, היו הרבה גרעינים כבר היו מוכנים. גרעין קרני, גרעין צופים קראו לבתך, הכי בצופים. ואז הם אמרו, נפרט השטר, אבל קיבל רגניים קרות שם בארצות הברית. ואז הוא אמר, רגע. אמרו, אנחנו, הגרעינים שעולים, אנחנו לא חוזרים הביתה. ואז אנשי הגרעין של קרני שומרון, יעלו לקדומים שכבר ישבו, גם הם היו בקושי על כמה קרוונים. בהתחלה הם ישבו שם באוהלים, בחורף. אחר כך קיבלו שם, יש שם בניין, אילטון מה שנקרא, לכל מחנה צבאי. היה את זה, והם קיבלו לשבת שם, וישבו שם כמה חודשים, עד שהממשלה למעשה, הסכם היה שהם נכנסים למחנות צבא. בקדומים, בשבי שומרון, בבית אל, למחנות צבא, ונכנסו למעשה למחנות הצבא. וההסכם היה שיקבלו גם טיטולים צבאיים, חיתולים היו עוד. אבל קרני שומרון לא היה מחנה צבאי, אז הכריזו על שטח צבאי, כאילו יעני שמו כמה אוהלים של צבא והיישוב עלה פה. ועל הגבעה המרכזית זה כאן, אני הצטרפתי אחרי שנה בערך, נהייתי המשפחה ה-30, קיבלו אותנו כי אשתי הסכימה לעבוד במעון, אז קיבלנו עדיפות מהירה, היה תור גדול לקרוונים, ומהר מאוד היישוב תוך שנה הגיע ל-100. מהמשפחות מ-30, ככה הביאו בבית הרד קרוואני, היה פריצה גדולה, ואז התחילו לבנות, היה התלבטות. אם אנחנו בונים, מסוכן, לא מסוכן, שמים את כספנו על קרן הצבי, זה תמיד הייתה התלבטויות הראשונות, אבל מי שבנה ראשון קיבל מענקים טובים. זכויות. עכשיו, אחר כך, לאט לאט לפסו גם השטח ממול, גינות למעשה קם כיישוב נפרד, ולמעשה הצטרפה עליו גם גרעין אמריקאי שקוראים לו נווה עליזה. אז יש לנו גם את אליזה פה, ויש לנו גם את בגין. והשכונה המזרחית יותר, זה נקראת נווה מנחם. בתקופה בדיוק שרבין עלה, והקפיאו בו את הבנייה, אז היו פה בתים שחלקם כבר היו כמעט גמורים. ויש אנשים ששילמו על בתים ולא נתנו להם להיכנס, אבל גם הוא. אז הייתה פה פלישה גדולה לחלק מהבתים, וחלק האנשים באמת כנסו לדירה שלהם, חלק שלא. הבעיה שנכנסו גם כל מיני אלמנטים לא כל כך חיובים. היה סיפור פה שגם... הייתה פה מאחד, אני טועתי, אחד הבעיר את עצמו עם אש, עם גז. והרג קצין משטרה שממש נכנסה להיכנס לשם. שי, יש טוענים שקצין משטרה בחוכמתו נכנס עם סיגריה דלוקה. אני הייתי לידו, אני לא זוכר שהוא נכנס עם סיגריה, אבל אני הייתי, אני ניסיתי, אני אחר כך נכנסתי עם אינפוזיה, אפילו לא הצלחתי. הרופא, אני הייתי עם גרזה ראשונה שם. אבל ככה היישוב למעשה גדל, היום מרחבים גדולים. בנייה גדולה מאוד בנווה מנחם, ראיתם פה את שכונה חדשה, יש את המרכז באמצע של קרני שומרון, היום גם מעלה שומרון עם האלמתן סופחה למועצה המקומית קרני שומרון, וקרני שומרון יש לה תוכניות גדולות, ליישוב גדול ומתפתח. כמה תושבים היום? היום כבר יותר מ-10,000 תושבים. אז אנחנו, עוד תחנה אחת אני אעשה ליד העצים של המעיין. עוד שיחה אחת שם.
צבים, ציפורים, משהו. כלום. לא, אז אם אין איזה מעיין רוצה, אז זהו, סיפחתי. חבר'ה, זה המעיין שלי, 5 שקל כל אחד. שומעים אותי גם בלי, אני לא אוהב את רמקול. כן, אמרו, יש רמקול, יש לגיטימציה לדבר. אני לא אוהב רמקול, הבאתי אותו, אבל אני לא אוהב אותו. ראשית כל, בואו נראה פה קצת מהצמחייה שאספתי פה בדרך. אספתי פה את הננה, ברוך אתה ננה על המבורי סבי בסמים. מי דובר פה אנגלית? אני. איך אומרים ננה באנגלית? מוב מוב. מוב מוב. מוב מוב. בשבילי הכיסא. ביבי אותם, אבל צריך לשלם פה לעם. עכשיו תראו את הצמח הזה, כתבתי פה בדרך, דביק. קיון. קיון דביק, תדליק את האצבע. הבאנו עזרה ראשונה, תגיד, כן. אבל אם אין, יש פלסטר מהטבע. תדליק את האצבע. אני יכול להשתמש בזה בתור פלסטר, יש כאלה עלים יותר רחבים, אתה רואה? שמים את האצבע ככה. דובק, אתה רואה? אם זה לא נדבק טוב, שמים קצת רוק. אם זה לא נדבק, שמים קצת האצבע שתעזור, ואם זה לא עוזר, שמים פלסטר. זה קיון דביק, קיון דביק, הראיתי קיון דביק וזה ננה. ננה משובלת, זה לא ננה הבר התרבותי שאנחנו מכירים, יש הרבה סוגים של ננה. קיון דביק? זה גדל יד מים. עוד במים? כן. עכשיו, תראו פה, יש פה מעיין, יש פה הרבה מעיינות, היום כבר הם קצת השתכללו, ויש לנו... יש להם משאבות, מעלים את המים, כי מים מתעייפים בעלייה, ומזרימים אותם במורד, לתוך הערוגות עם צינורות. אבל, הדבר הזה פה מקשר אותנו לפרשת השבוע. איך השקו את הפרדסים האלה במקור? פרשת השבוע שלנו, תיאור מצרים. משה מתאר לבאי הארץ כנען, רוצה לתאר להם את ארץ ישראל. אז הוא אומר להם, זה בדיוק מה שאתם לא מכירים ממצרים. בדיוק הפוך. כי ארץ אשר אתה בא שם לרשתה, לא כארץ מצרים אשר יצאתה משם, אשר השקית ברגליך כגן הירק. כי ארץ אשר אתה בא שם לרשתה, ארץ הרים וגבעות, עיני השם בא בראשית שנה, עד ראשית שנה, עד אחרית שנה. עד אחרית שנה, למטר השמיים תשתה מים. זאת אומרת, איך ישקו מצרים? מצרים אין גשם, ארץ ישראל יש גשם. אז זה מציאות גיאוגרפית אחרת, ומביאה למציאות אמונית אחרת. מה האל של מצרים הגדול? זה הנילוס. והמים זורמים, מעלים אותם, מעלים את המים, ראיתי את זה במצרים, הלכתי לראות את זה, כי זה בדיוק כמו שהיה בימי משה, זה קורה, ממשיך להיות עד היום. יאורם, אגמם, עקבי ממם, לוקחים את המים מהנער הגדול, מזרימים אותו למטה, ובשביל זה, בגלל שהם ישבו על יד המים, את הגלגל המציאו במצרים או, או אותו דבר במסופוטמיה, אותו תרבות, להעלות את המים כדי ש... איך אומרים? המצא איתו על הדת ההכרח. חשבו איך אני משתכלל, במקום להרים עם הדלי כל הזמן, המציאו את הגלגל, שהעלה את המים, הזרימו אותו בתעלות. עכשיו יש תעלה מרכזית, ומי התעלה המרכזית הולכת תעלות משנה, ואני עומד עם רגליים במים פשוטו כמשמעו, גם כאן היו משקיעים ככה. אני עומד עם הרגליים במים, ויש לי תעלה ראשית, מסתעף לתעלות משנה, מי שרוצה לראות איזה יפה בסטף. עד היום משמרים את אותה התרבות. ופה במידה מסוימת, כי הם פותחים, עומדים עם תוריה, אין להם, הצינור לא מגיע פה לכל עץ. הוא עומד עם תוריה שרגליו במים, ופותח צלם, מזרים עציף, ומציף את העץ, וסוגר, או עם הרגל או עם תוריה, וזה זורם לעץ הבא. השקית ברגליך כגן הירק, פשוטו כמשמעו. ככה כל ארץ מצרים. וארץ ישראל אין לנו, אנחנו לא, יש אנחנו למטר השמיים. לכן, צריך להתפלל לגשם, ואם לא תשמעו בקולי ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, המשך הפרשה, צמודה. אבל במצרים, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא צריך אתכם. קחו לכם את הגשם, יש לכם מתי שאתם רוצים, אבל אני לא צריך את התפילה שלכם. יש לכם את המים, חוץ מימי הרעב, בימי יוסף, שלא הגיעו המים, כנראה.
יעקב מברך אותו שהנילוס יעלה. אז פה יש לנו בזעיר אנפין את החקלאות הזאת של השקית ברגליך כגן הירק, וזה יוצא בדיוק לכבוד פרשת השבוע. איך עוד המים? זה... אני כבר מפה, תסתכל. פה פשוט בנו איזה בריכה. הרעיון הוא לבנות בריכה סביב המעיין, המים נאגרים. אין אל בסה. אין בסה, כן, אומרים תמיד איזה בסה, הגעתי לפה. אני פותח, מחכה שהבריכה תעלה, ואז אני פותח שיהיה לי, כי המעיין הוא לא בשפיעה גדולה. אני מחכה שהבריכה תתמלא, ואז אני פותח את הפקק, פוקק, ומזרים את המים בתעלות, ולכן זה נקרא שלחין. אני שולח את המים. אז היום גם כשאני לוחץ על המחשב וכל מערכת המים עובדת, זה נקרא שלחין, ממשיך נקרא שלחין, כי פעם שלחו את המים בתעלות וברגליים. חוואר, ויש פה, מה זה הבא שם? חבריה, זזים! סחפל ביארה זה נקרא, והוא כל פעם מזרים מים, מעלה מים במשאבה, מזרים בתעלה המרכזית ומשקה ברגליו כגן הירק, כמו שאמרנו. את הפרדה שלו פה. כן, אבל כל פעם הוא צריך לעשות, כל יום לשאוב חלק, בכמות המים הזאת בערך שבוע הוא גומר להשקות ואז מתחיל מחדש. המעיין עצמו בתוך המבנה? המעיין פה. הוא בנה פה כזה שיש פה שכה קצת, עוצר קצת את המים, ואז יש לו פה, יש, ראית, יש צינור, יש, בבעיה הזה יש משאבה, הוא מעלה את המים. אתם יודעים שמים מתעייפים בעלייה, לא יכולים לנוח משתיים לארבע. המים פה למטה, בתוך, בתוך האפיק, איפה שהסכר שם. למה לא עושים לו קרוב חשמל? עם הסולר? אישי, מה זה המבנה? זה משאבה. בית המשאבה. כן, בית אל ביירה. ביירה זה פרדס ומשאבה. יש פה, ראית, הוא עושה פה, יש פה סכר, הוא עוצר את המים, ואז הוא קצת מעלה את המים. דיברתי איתו פעם, ראיתי. לוקח לו שבוע, כל פעם מעלה כמות מים, משקה ברגליו כגן הירק, כל הארוגות של העצים, גומר את הפרדס, מתחיל מחדש. למה נקרא ואדי ואדי אברהים? ואדי אברהים, כנראה היה זה אברהים אחד מפה, אני לא יודע מה. זה כנראה משהו... היה דמות חשובה באסלאם כנראה. אז אנחנו עולים במעלה הוואדי. רואים ביי ביי להכיר. כולם ראו אותנו, תסתכל שכולם רואים. עידו, שים לב שכולם רואים. שום בעיה. פתאום תראו מישורים, משטח רחב, טרסות דיבוד רחבות מאוד. תראו את הכפר ג'ינס ספוט, שם מעניין, הג'ינס של הפוט. אין, רואים? פתאום יש פה מישור, הכפר הזה על מישור גדול, וגם קדומים יושבת על שטח מישורי, שטח אחר, כי החלפנו מסלע. כל השטח שהלכנו עליו זה הגיר.
קיר הוא קשה, עיר צריך לבנות טרסות, שאתה רוצה ליצור חלקות עיבוד, דיברנו על זה, ותראו איזה משטחי עיבוד גדולים יש פה, כי זה קירטון, סלע גירח שהוא סחיף, הוא יוצר משטחים רחבים. יותר נוח, רואים, לבנות כפר על, על, על שטח כזה, אתם רואים? יש להם שטחי עיבוד רחבים, וזה נוח, כי רצועה כזאת, אם תשימו לב במפה גיאולוגית, רצועה כזאת של קרדון עוטפת את מרכז השומרון. סביב, סביב, סביב. באמצע נמצא הגוש של הריזים הערבה, אם נשים להשאיר פה מזרחה, אבל יש רצועה סביב, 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 עד צפון השומרון, עד עמק דותן, של סלע קרדון. אז אנחנו ממש רואים את השינוי בנוף. פה יש בריכה יפה בחורף, עומדים פה מים. ותראו, עוד מעט נעבור חזרה לגיר ותראו את השינוי בנוף. וזה משנה למשל, בקדומים שרצו לבנות בית, צריך לחפור עמוק עמוק, להכניס את היסודות. בקרני שומרון מספיק לקדוח קצת, כדי שהאדמה לא, לא, לא תופסת. זה קרטון, רך. וגם בחורף, אם לנסוע על, על אדמה קרטונית, אתה מאבד את השליטה. איך מחליק להחליק? כי האדמה הזאת היא לא מחלחלת, היא עטימה למים, היא נאטמת, לכן גם קל לחפור בבורות מים, פחות צריך לטייח את הבור. שימו לב שגם למשל הסבסטיה, שומרון העתיקה, יושבת על גבעה כזאת, זה אחד היתרון. הנה, עכשיו אנחנו עזרנו לגיר. היא גבעה קרטונית? מה? היא גבעה קרטונית. סביב סביב עוטף פה, הנה פה עוטף פה, רואה את הגבעה כאן, מפה נכנס לכביש, ואחר כך גם מזרח השומרון, עמק המכמתה, חווארה, למה קוראים לחווארה? יש לנו חווארה, זה למעשה צורת הסנון, יותר גיאולוגי, אחר השומרון, זה מה שורש יותר זה של מסגיר גיאולוגי, הנה, זאת עמנואל, גם יש צופת בנייה בעמנואל,